שלום לדוקטור יצחק דרימר. שלום. בקע בגב זה שלב אחד לפני פריצת דיסק, או שאפשר לחיות עם זה ואפשר לחכות? כואב, כואב, אבל נסבול. בקע דיסק, שדיסק זה דבר מאוד מאוד חשוב בין החוליות שלנו, בלעדיו אנחנו בצרות רציניות מאוד, זה שלב אחד לפני פריצת דיסק. לוקח זמן, אבל זה כמו שיש לך חור קטן מאוד בשן, ואתה מזניח אותו, זה הופך להיות לטיפול שורש, ואחרי זה אתה מאבד את השן. עכשיו, שן אפשר להחליף, הדיסק זה הרבה הרבה יותר מסובך. גם לנתח זה הרבה יותר מסובך. זאת אומרת, מי שיש לו עולה, בקע בגב, ועובד או עובדת עם הגב שלה כדי להחזיק את החיים, או אפילו לעבוד בחדר כושר, אתה בא ואומר בעצם מה נכון לעשות כרגע, לפני שזה מחמיר. אם יש לך בקע דיסק אחד או שניים, אם יש לך בלט דיסק שהולך, שאחר כך הופך להיות בקע ואחר כך הופך להיות פריצה, אתה לא מזניח את זה. אתה חייב לטפל בזה. בצורה אחת או אחרת, אם אתה לא נותן לזה מענה, עם הזמן זה לעולם לא נהיה יותר טוב, זה רק נהיה יותר גרוע. ושוב, לתקן איזה סיפוח יותר מורכב ככל שזה מתקדם. אז אם יש לך רק סימן כבר של כאבי גב, בלט דיסק, בקע דיסק, לפני פריצה דיסק, תן לזה מענה מיידי. תן לזה מענה מהיר מאוד ומדויק. אגב, ונכון, זה צריך להיות נכון. יש כל כך הרבה דברים בחוץ שכביכול מטפלים בבלט, בקע, בפריצה, יש מעטים שנותנים את המענה המדויק באמת. ואז פה באמת, המענה המדויק הוא פשוט להקליק, להשאיר את הפרטים, ולבוא למפגש ייעוץ וליווי יחד איתך במרכז דרימר ליוויות. הנושא של באמת של הרפואה שהיא מביאה את 360 המעלות היא הייחוד. המון המון תודה לך. בשמחה.